שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו מה זה בסיס וראינו מה זה מימד. היום אנחנו נכיר שתי הגדרות שקולות שאומרות אותו דבר כמו המילה בסיס. בואו נצא לדרך. אז תחילה אני מזכירה לכם מה שכבר ראינו. V מרחב וקטורי נוצר סופית מעל שדה F, יש לי B ששווה ל-V1 עד Vn, קבוצת וקטורים במרחב V. הקבוצה B נקראת בסיס של V, אם היא בלתי תלויה ליניארית ופורסת את V. מספר האיברים בבסיס כלשהו של V, לא משנה איזה, נקרא המימד של V ומסמנים דים V. אם רוצים להדגיש את השדה, דים V מעל F. הנה שני משפטים חשובים שראינו ויופיעו פה כל הזמן. אם יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, אז התזכורת הראשונה שאני רוצה שתזכרו נקרא לה תזכורת א', הספן של V1, VK עד W שווה לספן של V1 עד VK, כלומר, עם W, הספן עם W שווה לספן בלי W, אם ורק עם W צירוף ליניארי של אלה שנשארו, V1 עד VK. אפשר להשמיד וקטור, מבלי לשנות את המרחב הנפרס, אם ורק אם הוא צירוף ליניארי של האחרים. הקבוצה S בוחלת ב-V, תלויה ליניארית, אם ורק אם קיים וקטור ב-S, שהוא צירוף ליניארי של האחרים בקבוצה. אלה שתי התזכורות שנשתמש בהן כל הזמן, א' וב'. עכשיו אנחנו נכיר שתי הגדרות שקולות לבסיס, אבל לרוב אנחנו נשתמש בבלתי תלויה ליניארית ופורסת את V. אבל כדאי לזכור שיש גם הגדרות שקולות. אז בואו נראה. יש לי V מרחב וקטורי נוצר סופית מעל שדה F, ויש לי B קבוצה וקטורים ב-V. אז הבאים על הקבוצה B שקולים. מה שאני אומרת להגיד עכשיו, שקול. א', B בסיס של V, כלומר בסיס פירושו לפי ההגדרה בלתי תלויה ופורסת את V. אז בקיצור אומרים בסיס. ב', B פורסת מינימלית של V. זוכרים? קבוצה פורסת קטנה ביותר. זה מה שחיפשנו כל הזמן. אז כאן כתוב ש-B פורסת מינימלית של V שקול ל-B בסיס. B בלתי תלויה ליניארית מקסימלית. זו הגדרה נוספת שקולה. אני כל הזמן אומרת שקולים, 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 וכדולמדה בכלל שואל אותי מה זה אומר שקולים. אז הנה אני אגיד לכם. להגיד הבאים שקולים פירושו. אם אני יודעת שאחד מתוך א' ב' ג' נכון, אוטומטית גם כל השאר נכונים. אם אני יודעת שאחד מאלה לא נכון, אוטומטית כל האחרים לא נכונים. אם אני אדע ש-B פורסת אבל לא מינימלית, אוטומטית אני אדע B לא בסיס ו-B בלתי תלויה ליניארית, אבל לא מקסימלית וכן הלאה. אחד לא מתקיים, כולם לא. אחד מתקיים, כולם כן. זו המשמעות של שקולים. הם אומרים בדיוק את אותו הדבר במילים אחרות. איך אנחנו מוכיחים? יש כל מיני דרכים להוכיח שכל המשפטים האלה שקולים. למשל, זה מה שאנחנו נעשה, אנחנו נראה שאם א' נכון, גם ב' נכון. אם ב' נכון, גם ג' נכון. אם ג' נכון, גם א' נכון. סגרנו את המעגל, ולכן לא משנה איפה אני נמצאת במעגל, אני תמיד אוכל להגיע מאחד הסעיפים לסעיף האחר. וזה אומר שהם כולם שקולים. אפשרות אחרת למשל, זה להראות א' נכון אם ורק אם ב' נכון. אחרי זה אני יכולה להראות שא' נכון אם ורק אם ג' נכון. ואז יש לי דרך לעבור מא' לב', והא' מוביל אותי לג' ולכן גם הב' יוביל אותי לג' וכן הלאה. אז אנחנו נבחר להוכיח ברצף א' גורר את ב', ב' גורר את ג' וג' גורר את א'. אז בואו נעשה את ההוכחות האלה. אז כיוון ראשון, א' גורר את ב'. כלומר, אני יודעת ש-B בסיס, במילים אחרות B בלתי תלויה ליניארית ופורסת את V. אני עכשיו צריכה להוכיח ש-B פורסת ומינימלית. היא גם פורסת את V והיא גם קטנה ביותר, מינימלית. אז פורסת כבר נתון. שוב, נתון בלתי תלויה ופורסת, ואני רוצה להוכיח פורסת. אז הפורסת כבר נתון, לא צריך להוכיח. מינימלית. בואו נוכיח מינימלית. נזכר מה זה אומר
פורסת מינימלית. מינימלית במובן הזה פירושו, כל וקטור שאני אוציא, הקבוצה כבר לא תהיה פורסת. לכן היא הכי קטנה, אי אפשר להקטין אותה יותר ולהישאר עם קבוצה פורסת. תקטינו, היא כבר לא תפרוס יותר. זו המשמעות של מינימלית. ואת זה אני רוצה להוכיח. איך אני אראה שהיא כן מינימלית? אני אניח שהיא לא מינימלית. אז מה זה אומר שהיא לא מינימלית? שאפשר להקטין. מה זה אומר להקטין? שאפשר להוציא ממנה וקטור, והיא עדיין תישאר פורסת. אנחנו נוציא וקטור V, והיא עדיין תישאר פורסת. אבל ראינו בתזכורת שאני יכולה להוציא וקטור מבלי לשנות את המרחב, אם ורק אם הוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה. ולכן, לפי התזכורת השנייה, אם יש מישהו שהוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה, הקבוצה עצמה תלויה לינארית. רגע, אבל זה סותר את הנתון ש-B בלתי תלויה לינארית. ולכן אין ברירה, היא חייבת להיות מינימלית. אי אפשר יהיה להקטין יותר, כי אם אפשר היה להקטין, היא הייתה הופכת לתלויה, וזה סותר את הנתון. עכשיו נוכיח שב' גורר את ג'. מה זה אומר? אני מזכירה לכם. בבית נתון ש-B פורסת את V ומינימלית. היא פורסת את V ואי אפשר להקטין אותה יותר. אי אפשר להוציא משם אף וקטור ולהשאיר אותה פורסת. מה נרצה להוכיח? את ג'. בואו נזכר מה זה ג'. צריך להוכיח ש-B בלתי תלויה לינארית. שימו לב, זה לא נתון, נתון פורסת ומינימלית, לא נתון בטל. אני צריכה להוכיח בלתי תלויה לינארית ואני צריכה להוכיח מקסימלית. אז קודם נעשה בלתי תלויה. מה זה אומר בלתי תלויה? נניח ש-B כן תלויה לינארית. מה זה אומר שהיא תלויה? אתם זוכרים את התזכורת, יש בה וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה. ואם יש לי וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים, אני יכולה להשמיט אותו, והקבוצה עדיין פורסת את אותו המרחב. רגע, אבל אז הצלחתי להקטין את הקבוצה הפורסת. כלומר, B לא הייתה מינימלית. זה סותר את הנתון. עכשיו נוכיח מקסימלית. מה זה אומר בלתי תלויה מקסימלית? בלתי תלויה מקסימלית פירושו, זה בלתי תלוי ואי אפשר להגדיל יותר, כלומר אי אפשר לקבל קבוצה בלתי תלויה יותר גדולה. וזה אומר שכל וקטור שאני אוסיף ואני אנסה לגרום לקבוצה להישאר בלתי תלויה, אני לא אצליח. אוטומטית היא תהיה תלויה לינארית. כי זה הבלתי תלוי הכי גדול שיש. תוסיפו מישהו ותנסו להגדיל, היא לא תישאר בטל. אם היא לא תישאר בטל, מה היא תהיה? תלויה. אז נניח ש-B לא מקסימלית. היא בלתי תלויה, אבל לא מקסימלית. מה זה אומר שהיא בלתי תלויה ולא מקסימלית? שיש איזשהו וקטור שאני יכולה להוסיף אותה לקבוצה, להגדיל אותה, והיא עדיין תישאר בלתי תלויה. רגע, אבל אז הוקטור הוא לא צירוף לינארי של הוקטורים ב-B. אם הוא לא צירוף לינארי של הוקטורים ב-B, כי הצלחנו להוסיף ועדיין אין לי שם אף וקטור צירוף לינארי של האחרים, כי הקבוצה היא בטל. אז אם יש לי וקטור כזה, זה אומר ש-B לא פורסת, כי יש מישהו שהוא לא צירוף לינארי של הוקטורים שהיו לי ב-B. אבל זה סותר את הנתון ש-B היא פורסת, ולכן אין ברירה. היא חייבת להיות בלתי תלויה, מקסימלית. אי אפשר להוסיף לשם מישהו ולהשאיר את הקבוצה בלתי תלויה. כל מי שנוסיף יהיה צירוף לינארי שלהם. עכשיו אני צריכה להוכיח שג' גורר את א'. שוב, בואו נזכר. מה זה אומר ג'? נתון ש-B בלתי תלויה לינארית ומקסימלית. היא גם בלתי תלויה לינארית, וכל וקטור שתוסיפו תהפוך את הקבוצה לתלויה. עכשיו אנחנו רוצים להוכיח את א'. מה אומר א'? ש-B בסיס. מה זה אומר להוכיח בסיס? כשאנחנו אומרים בסיס, אנחנו תמיד אומרים. כלומר, B גם בלתי תלויה וגם פורסת את V. אז בואו נוכיח. אני צריכה להוכיח בטל ופורסת את V. בטל כבר נתון, כי אמרו לי ש-B היא בטל. היא גם מקסימלית, אבל הבטל כבר נתון, לא צריך להוכיח. פורסת את V, בואו נוכיח שהיא פורסת. איך נוכיח? נניח שהיא לא פורסת את V. רגע, אם היא לא פורסת, זה אומר שיש ב-V וקטור שהוא לא צירוף לינארי של הוקטורים ב-B. אם יש לי וקטור כזה, אני יכולה להוסיף אותו לקבוצה, והיא עדיין תהיה גם גדולה יותר,
ועדיין תהיה בלתי תלויה. לא היה לפני זה מישהו צירוף ליניארי, הוספתי מישהו שהוא לא צירוף ליניארי, נשארתי עם קבוצה גדולה יותר, שאין שם אף וקטור צירוף ליניארי של האחרים בקבוצה. זה אומר ש-B בלתי תלויה, לא מקסימלית, כי הצלחתי להוסיף מישהו, ועדיין נשארה לי בלתי תלויה. אז סתרתי את העובדה ש-B בלתי תלויה מקסימלית. אי אפשר לסתור את הנתון, ולכן אי אפשר למצוא וקטור מחוץ ל-B, שהוא לא צירוף ליניארי של הוקטורים ב-B, ולכן B חייבת להיות פורסת. זהו, סיימנו את ההוכחה. בואו נראה רגע דוגמה, כדי להבין את המושגים האלה עם קצת מספרים. ראינו כבר שהקבוצה B, שהיא 1, 1, 0, 1, היא בסיס של R2. את זה ראינו ונזכרנו בזה גם בשיעור הקודם. אז B פורסת מינימלית של R2, כי אמרנו שבסיס פירושו פורסת מינימלית. רגע, מה זה אומר פורסת מינימלית? זה אומר שאם אני אשמיט וקטור מ-B, אני אנסה להקטין, היא כבר לא תפרוס את R2. מה אני לומדת מזה? ש-R2 לא נפרס על ידי וקטור אחד. חייבים שיהיה 2. אני אנסה להוריד 1, היא כבר לא תפרוס יותר, כי זו פורסת קטנה ביותר. אי אפשר להקטין יותר. הקבוצה B היא גם בלתי תלויה מקסימלית. מה זה אומר ש-B היא בלתי תלויה מקסימלית? זה אומר שאם אני אנסה לקחת איזשהו וקטור ב-R2, לא משנה איזה, ולהוסיף אותו לקבוצה, אוטומטית היא תהיה תלויה. רגע, אז זה אומר ש-B פורסת את R2, כי אם כל וקטור שאני אוסיף תהפוך אותה לתלויה, זה אומר שכל וקטור שנוסיף הוא צירוף ליניארי שלהם. אם כל וקטור הוא צירוף ליניארי שלהם, זה בדיוק אומר שהקבוצה פורסת. נכון, קדולמדה אומר לנו שאנחנו כל הזמן אומרים את אותו דבר, וזה בדיוק המשמעות של משפטים שקולים. המשמעות אומרת שאנחנו כל הזמן אומרים את אותם הדברים במילים אחרות. זו המשמעות של הבאים שקולים. כל הזמן, לא משנה מה נגיד, אנחנו אומרים את אותו דבר, שבסוף פורסת ובטל פירושו פורסת מינימלית או בטל מקסימלית. זהו, אנחנו אבל נשתמש בהגדרה של פורסת ובלתי תלויה, כי אלו הדברים שהכי קל לנו לבדוק. פריסה על ידי הוצאת סקלרים ותלות על ידי הרכבת מטריצה ודירוג. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעורים הקרובים אנחנו נראה הרבה מאוד דוגמאות לבסיסים ומימדים במרחבים השונים שאיתם אנחנו עובדים. תודה רבה לכם.